אז התחלתי לשחק אוריין דריפט, באמת זה משחק ממש כיף. ובואו תכירו את החבוב שיטי. כן, טוב. איזה כאילו קונטנט אתה עושה בדרך כלל? תן לי לנחש, גוריל אתה. כן, כן, חבר'ה של גורילה טאג, ופשוט המליצו לי על המשחק הזה, אז אמרתי למה שאני אעשה אותו. וואו! וואי, גם זה מחליק. נפלתי? וואי, מה זה המקום הזה? אני יכול לשמוע אותך, שלום. אז בוא. רגע, איך אני מושך את הזה עוד פעם? את מה? את הכדור? המצלמה. את המצלמה? פשוט תעשה אותו דבר. זה אומר לי תודה של המצלמה. זה לא משנה, אתה עדיין יכול. אוקיי. בוא כבר. אז קיצר חבר'ה, תורידו אוריין דריפט.